שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוכים הבאים לכנס העלייה מדקס פריז. לא מדובר בכנס עלייה רגיל, כי אם באירוע מיוחד שמטרתו עידוד עלייה של רופאים לישראל. I always wanted to come in Israel. And I began medicine in France, but my dream is to become a doctor in Israel to take care from my brothers and sisters in Israel. בשנת 2026 צפוי מחסור אדיר של רופאים בישראל, ובעצם במיזם משותף של ארגון נפש בנפש, משרד העלייה והקליטה ומשרד הבריאות, אנחנו מתכננים להביא 2,000 רופאים בחמש שנים. בשנים הקודמות ערך ארגון נפש בנפש יחד עם משרד העלייה והסוכנות היהודית את הכנס הזה בניו יורק, שם המשימה הייתה קשה פי כמה בעידוד עליית רופאים לישראל. עכשיו הם מקווים שגם הרופאים הצרפתיים ימצאו את העלייה לארץ הקודש חשובה. פעם ראשונה שאנחנו נמצאים בפריז, אבל אנחנו בעצם לוקחים את המודל שפיתחנו בארצות הברית כבר כמה וכמה שנים, ומשרד הקליטה ומשרד הבריאות בחרו בנו כדי שניקח את המודל הזה ונביא אותו לכל העולם. זה רופאים שמגיעים עם הכשרה, עם מומחיות, שיכולים למלא את השורות מהר, עד שהעתודה, עד שאותם סטודנטים לרפואה באמת יגיעו בעוד 10 שנים ויוכלו להיות גם רופאים בארץ. היה לנו את ארצות הברית, לונדון ועכשיו גם פה בצרפת, ואנחנו רואים הענות מדהימה. נכון, יש אנטישמיות, אבל יש גם לא מעט סולידריות. המצב בישראל גורם לאנשים לנוע דווקא לכיוון ישראל, להיות חלק ממה שקורה בארץ, וזה מדהים. אנשים שמגיעים לפה הם אנשים מאוד ציונים, שמרגישים תחושת הזדהות וסולידריות מאוד גדולה עם ישראל. כשאנחנו באים ואנחנו מדגישים להם, ואנחנו מסבירים ואנחנו מקלים את התהליך, אז הם בעצם קופצים על ההזדמנות ולוקחים חלק. Even I never lived there, but I have a feeling I belong there. So firstly, the first reason, and the second one is the only states where I truly I can truly be accepted as myself, as a Jewish. So it's the second thing that is most important, and the third thing, it's a beautiful country. אל הכנס הגיעו נציגים של כל בתי החולים בארץ, ואפילו נציג של חיל הרפואה בצהל, כדי להכתיר ברופאים ציונות וגם להקל על המעמסה הבירוקרטית. הגיע לפה למשל מישהו שהתנדב במלחמה, הגיע אלינו לאיכילוב מצרפת, הוא רופא מרדים שהגיע בהתנדבות לכמה חודשים, והחוויה הזו השפיעה עליו עד כדי כך שהוא הגיע לפה היום כדי להתעניין בעלייה ובעבודה קבועה אצלנו באיכילוב. הוא הגיע לפה זוג רופאים שבמלחמה היה בחופשה בישראל, ובהמשך למלחמה הם החליטו שהם נשארים באופן קבוע ושהם עושים עלייה והם כבר גרים בארץ ומחפשים את דרכם. אין ספק שהמלחמה בישראל יחד עם טראומת השבעה באוקטובר הגבירו גם את האנטישמיות בעולם. האם הטראומה שעברה על העם היהודי תגדיל גם את אחוזי העלייה? רק ימים יגידו. All Jewish people in Israel, all Israelis are my family. And so I have to be to be there for Israelis. Since 7 October, all my conception, motivation to come quickly after this this tragedy. בכל החיים שלי רציתי לעשות את העלייה שלי, אבל בגיל של 18 רציתי לעשות את העלייה שלי, אבל ההורים שלי הם אמרו לי, תעשה את הרפואה שלך ונראה אחר כך. אני יודע, ישראל זה ככה, אני משוגע, אני רוצה לעשות את העלייה בארץ קטן עם יהודים וערבים, וזה אהבת ישראל. We want to be part of ארץ ישראל. We want to move. We saw a lot of Ardut, a lot of beautiful thing, so we want to live there. To go to Israel with love. Just with love. It makes us realize the world, how much we love Israel and what chance we have to have this land. We didn't realize it before, and now we really feel it.